המועצה האזורית תמר היא מועצה קטנה מבחינת אוכלוסייתה. אנחנו מדברים על כ-1,300 תושבים ששוכנים בעצם מעין גדי בצפון ועד עין חצבה בדרום. אם אנחנו מסתכלים על אזור של מועצה האזורית תמר, זה אחד מהאזורים הנפלאים, היפים, אבל המורכבים שיש. מכיוון שבאזור כולו אנחנו מוצאים את התעשייה הכימית, אחד מהאזורים היותר כבדים שיש במדינה. אנחנו מוצאים את ים המלח. כפל תבל מצד אחד, מצד שני כמקום שבו שוכנים בתי מלון על הבריכה התפעולית, ומצד שני יש את המפעלים שנמצאים ואנחנו גם חיים ומתפרנסים מתוך המפעלים האלה. יש כאן הרבה מאוד דברים שיוצרים קונפליקטים, יחד עם זאת צריכים לחיות אחד עם השני בצורה הנכונה והטובה ביותר. הבעיה העיקרית עם המלונות היא בתחום השפחים. הבעיה בעיקר מוצאת את ביטויה במתקן הטיפול השפחים שנותן פתרון למלונות כאן. שלמעשה שמנים ושומנים שמגיעים אליו או תמלחות שלא מנותבות לים אלא מנותבות אליו בכוונה או שלא בכוונה מהמלונות, פוגעים ביכולת התפקוד שלו. התהליך האכיפה פה נהיה מאוד אינטנסיבי. הותקנו פה מדי מוליכות במוצא מכל המלונות שמשדרים באופן רציף נתונים למועצה. כאשר המועצה מגלה שמלון חורג ומעבירה אלינו את הדיווח על כך, אחד הדברים שאנחנו עושים זה לפנות לרשות המים, שיש לנו קשר ישיר איתם, ולבקש שלא לתת הקצאה עד שהנושאים לא מטופלים. הנושא הזה מאוד מלחיץ את המלונות. בצורה זאת בעצם אנחנו מצליחים הרבה פעמים לפתור בעיות. יצאנו למכרז שהזכיין, מי שיזכה בזה, אמור לשדרג את המט"ש לטכנולוגיה עדכנית, עם ציוד חדש, עם השקעה מאוד גדולה של כסף. אנחנו מקווים שזה יקל עלינו מאוד את החיים, זאת אומרת, יוכל להתמודד יותר בקלות עם הבעיות. אנחנו נמצאים כרגע במישור רותם. באזור הזה יש תעשייה שמייצרת דשנים, תעשייה גדולה מאוד, מהגדולות בארץ. שפכי המפעלים הולכים לבריכות, ודרך הבריכות האלה מוזרמים לים המלח, דרך צינור יהודי. בחלק מהמקומות פשוט מתאדים. הנושאים האלה נבחנים על ידינו, אנחנו דורשים לעשות פה סקרי סיכונים, לבדוק את טווחי השפעה. עושים פה הרבה תרגילים של חומרים מסוכנים שחלקם אנחנו יוזמים, חלקם באופן שנתי המפעלים יוזמים. אני חושבת שמישור רותם מהווה דוגמה לדברים שנעשו דווקא לא דרך אכיפה בצורה השגרתית של המילה, אלא דרך הבנות וקביעת יעדים משותפים. השאיפה היא שהאזור הזה יעמוד בסטנדרטים סביבתיים מחמירים ושתעשייה חדשה שתיכנס לפה תצטרך להתאים את עצמה לסטנדרטים האלה על מנת שהאזור הזה, על אף שהוא מבודד, יהיה אזור שעומד בכל הדרישות. מפעלי ים המלח יושבים פה משנות ה-60, ולאורך השנים הקימו ופיתחו פה מערכים שלא תמיד עמדו בסטנדרטים נוכחים של איכות סביבה. ובשנים האחרונות בעצם נעשית פה עבודה על מנת להתאים תשתיות, מערכות, לדרישות הנוכחיות. הוקמו פה הרבה מערכות על מנת לטפל בפליטות מהארובות. לא בכולם הגיעו עדיין לסטנדרטים הנדרשים, אבל בהחלט מבוצעת עבודה אינטנסיבית בנושאים האלה. אנחנו רואים בעיות קשות מאוד באגן הצפוני, איפה שנמצא הים עצמו, ואנחנו רואים שהוא הולך ונסוג, וכמות המים הולכת ופוחתת, ויש לזה משמעויות ונזקים מאוד גדולים. ואני חושב שאחת הפעולות שאנחנו צריכים לבצע, זאת אומרת, זה אחריות אני רואה שלנו כאנשי ציבור או כשליחי ציבור, זה לטפל באמת בנסיגה של הים או במציאת פתרון לנסיגת הים. ואני חושב שבדרך של שיתוף פעולה של המדינה עם המועצה ועם כל הגופים הירוקים ולחץ מתון, על כל הגורמים שותפים, אני חושב שאנחנו נוכל להגיע לפתרון ולמצב שבו נסיגת הים תיפסק ולו חלקית, למען בעצם שמירה על המקום הכל כך מיוחד ויוצא דופן הזה.